דוד המלך אומר, כמו חלב הדשא תשבע נפשי, ושפתי רננות יעלל פי. כמו חלב הדשא. אז מסביר, המלבי"ם הקדוש, אומר, כמו שאדם מקריב את החלב, כל חלב לאדוני, והרים את הדשא, קורבנות לשם, ככה כל פעם שאדם משבח את השם, מזמר לשם, זה נחשב לו כמו קורבן לקדוש ברוך הוא. כמו חלב הדשא תשבע נפשי, ושפתי רננות יעלל בי. כך אומר הרמב"ם הקדוש. לכן, כל העבודה של דוד המלך בעולם הזה הייתה להילחם עם הקליפות ולשבר את העצבות. כך אומר רבי נחמן מברסלב הקדוש. כל מלחמתו של דוד המלך בעולם הזה הייתה רק אחת. עיקר המלחמה של דוד עם הסתרא אחרא הייתה לשבר את העצבות ולהמשיך שמחה. ועל כן היה נקרא בדחנא דמלכא. כל המהות של דוד המלך זה שאם בא לו משהו עצוב הוא הופך אותו לשמח. בא לו הרבה דברים עצובים בחיים. מיום שנולד היה לו רק עצבות. מוזר הייתי לחי, נוכי לבני מי. כל העבודה שלו בעולם הזה הייתה לשבר את העצבות ולהמשיך את השמחה. ולכן הוא היה בדחנא דמלכא. מה זה בדחנא דמלכא? תמיד גורם למלך להיות שמח. כל מלך יש לו איזה בדרן שמשמח אותו. דוד המלך תמיד היה מהפך את מידת הדין למידת רחמים. תמיד כשהקדוש ברוך הוא היה במידת דין, היה מסתכל על דוד המלך והתמלא רחמים. התמלא חסד. הכבשו רחמך את כעסיך. למה? הוא אומר, מה דוד המלך הזה עם כל הצרות, הבעיות שיש לו, שר ומזמר ושמח? אז אני, מה יש לי טענות? הבן שלו קם להרוג אותו, הוא לא מטוען נגדו. הוא שר לי. אז הבנים שלי קמים עליי, אני לא אשיר לשם, לא אשמח, אומר השם. ולכן היה נקרא בדחנא דמלכא. לכן, אומר רבי נחמן מברסלב, עיקר בריאת העולם הייתה בשביל להפך יגון לשמחה. כל מה שהשם ברא את הבית הלבן, ואת הסין, ואת אירופה, ואת אוסטרליה, ואת ישראל, ואת בית המקדש, ואת הר הבית, ואת הכותל, ואת הצדיקים, ואת משה רבנו, מה העיקר? כל אלה באו לעולם רק שדבר אחד. עיקר בריאת העולם הייתה להפך יגון לשמחה, שבזה מקיים ישמח אדוני במעשה. ואומר הרב, כשמהפך יגון והנחה לשמחה הוא בחינת הכתרת כתורת, כי כתיב כתורת ישמח לב. ועל ידי זה מברר כל ניצוצות הקדושה מעומקי עומקי הקליפות כידוע. ועל ידם נתגדל לשמחה הקדושה ביותר. אומר רבי נחמן מברסלב שבא לאדם משהו עצוב והופך אותו לשמחה. הופך אותו לתודה והודאה לשם יתברך. זה הייתה הסיבה העיקרית שלמענה ברא הקדוש ברוך הוא את העולם. אדם הולך לכולל, לומד כל היום תורה, והוא בא בלילה. הוא רואה בבית שלו שמשהו נעשה שלא כרצונו. בא לו מזה כעס, בא לו עצבות. והוא מהפך את העצבות הזאת לשמחה. בשביל הדקה הזאת בראתי את העולם, לא לכל יום שישבת בכולל. בשביל הדקה הזאת בראתי את העולם. עיקר בריאת העולם הייתה להפך יגון והנחה לשמחה, שזה בחינת ישמח אדוני במעשה. וכשמהפך יגון לשמחה זה הכתרת כתורת. ישימו כתורה באפיך, מה זה באפיך? בכעס שלך. חרף השם. ישימו כתורה באפיך. ואז מה הוא זוכר, אומר רב? זוכה לרדת לעומקי עומקי הקליפות, לקחת משם ניצוצות קדושה. זה כמו שעכשיו איזה אחד ילך למשרד של נשיא איראן ויקח משם את כל המסמכים. איזה חייל אמיץ יגידו לו?
מי יכול להגיע למשרד של נשיא איראן? כמה בדיקות יעשו לו, כמה משמרו לו, כמה. אומר, כשאדם בא לו איזה יגון, הופך אותו לשמחה, אתה ירדת לתוך עומקי הסתרה אחריו, לקחת ממנה הדברים הכי חשובים, נשמות הכי יקרות, מצוצות קדושה הכי קדושים. מה עשית? עשית תודה והודעה לשם יתברך. הפכת יגון לשמחה. בא לך משהו מעציב, הפכת אותו למשהו שמח. עשית מזה שמחה, ריבונו של עולם, בטח איזה מתנה אתה מכין לי. איזה דבר טוב יש לי בזה. כן, עיקר הבריאה של העולם זה היה בשביל השרגעים האלה. אומרת, השם מחכה כל היום לשתי דקות האלה שלך. שבא לך משהו מעציב, בא לך משהו מכעיס, ואתה לא מתעציב, ואתה לא כועס. רק בשביל השתי דקות האלה, כל היום הזה בראתי לך אותו. שתי דקות האלה. ואם עמדת בזה, איזה שמחה עשת לקדוש ברוך הוא. לכן יהודי, עבודת השם שלו היא, תמיד לשבח את השם, להודות לשם, על כל מה שקורה איתו. אברכה את אדוני בכל עת. תמיד תהילתו בפי. כי באמת כותב רבנו הרמח"ל, כך גזרה חוכמתו יתברך, שכל עילוי טוב שרוצה הקדוש ברוך הוא להביא לעולם, הוא לא מביא אותו לדרך עצה נסתרת של הרע. לעולם לא יבוא לך דברים טובים בלי שיהיו עטופים בדברים רעים. לעולם לא. מה אתה רוצה ממני משהו טוב, אומר השם? שתהנה ממנו, זה צריך לבוא עם עטיפה של רע. ואם אתה תעמוד בזה, ולא תיפול לעצבות, ולא תיפול לכעס, ולא תיפול למחלוקת, ולא תיפול לפירודים, ולא תיפול להאשמות, אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, עכשיו אני אגלה לך את המשהו טוב שהכבאתי לך אותו. כל כך גזרה חוכמתו יתברך, שכל העילוי שרוצה הקדוש ברוך הוא להביא לעולם, לא יבוא לדרך עצה נסתרת של הרע. והבעל שם טוב מסביר את זה, הסבר לוגי, תשמעו מה אומר הבעל שם טוב. כשיוצא את הטובה לאדם, יש מקטרגים המקטרגים עליו ואינם מניחים שתגיע אליו הטובה. השם רוצה להטיב לך תמיד. השועשוע הכי גדול של השם זה לתת דברים טובים לעם ישראל. לא משנה, מגיע להם או לא מגיע להם. זה השועשוע של השם. אין לו תענוג יותר גדול מזה, להשפיע טובות וחסדים לעם ישראל. השם הוא טוב, דרך הטוב להטיב, טוב אדוני לכל. אבל מה נעשה? שיש מלכות סתרה אחרה, קרא להם אלוהים אחרים, שהם עורבים לך על השבילים, וכשיגיע הדברים הטובים יחטפו אותם, והם ינקו מזה. הם יתעצמו. והרע בעולם ילך ויגדל. כי היניקה שלהם ממך, כי אתה בראת אותם. אז הם מחכים לראות, מתי ישלח לך שם דברים טובים, והם יחטפו את זה. למשל, שלח לך קידום בעבודה, הם יחטפו את זה. אז מה יקרה? יהיה לך גירושים. אתה עובד כל הזמן, אתה לא בא לבית, לא אכפת לך מאיתנו. אז מהשפע נהיה סתרה אחרה, נהיה פשע. קיבלת כסף, יהיה עושר שמור לבעליו לרעתו. תיפול לכל מיני דברים לא טובים, לכל מיני מורים. למה? בגלל שסתרה אחרה חטפו את זה. לכן על זה הדרך. קנית דירה, שנייה, יש לך עוד דירה, גנית לך מתנה, שנת לך מתנה עוד דירה, איך הצרות מזה? זה לא שילם שכירות. משפטים, עורכי דינים, תאכל את הלב שלך, הוא לא רוצה לשלם שכירות, הוא לא מפנה את הדירה. מי גנב את השפע הזה? הסתרה אחרה. אז אומר הרב בעל שם טוב, הקדוש ברוך הוא יודע שהמקטרגים עובדים שהם יחטפו לך את זה. לא תהנה מהשפע הזה. אז מה עושה השם? לכן לעת עתה, הפסק דין של למעלה, יגיע הטובה אל האדם מלובשת ברעה.
אז מה עושה השם יתברך השם הטוב? לוקח דברים הטובים, מעוטף אותם בדברים רעים. ואומרים לך, אתה מפוטר מהעבודה. בית שלך אומר לך, אני רוצה להתגרש. בית שלך אומר, אני לא רוצה ללכת לישיבה. עוטפים לך את זה בדברים רעים. ואז מה? אומר הבעל שאתם מסתינים, רואים שזה דבר רע בא אליך, מפנים את הדרך, שיגיע אליו דברים רעים. כי הם רעים, הם רוצים שיהיה לך רע. הם רוצים שיהיה לך, הנאה של הסתרה אחרה לראות אותך מתענה. כמו שאמרו רבותינו, יורד ומחתי, עולה ומסתין, יורד ונותן נשמה. ההנאה שלו לראות לך סובל. סובל. אז הוא רואה בא אליך איזה צרה, ישר מפנה את הדרך. חיילים שלו מפנים את הדרך, והרעה מגיעה אליך. ואז אומר הבעל שם טוב, ואם האדם עומד בניסיון ומחזק את עצמו באמונה שלמה וחזקה, שכל מה דוד רחמנה ודאי לטבע עביד. ואם האדם עומד באמונה שלמה, ריבונו שעולם אתה בטוב שלי, אתה לא עושה לי אף פעם דברים רעים. אילו אבו ידה בנינה שרחים אותה דרכים קודשה ברכו לברנש. אם האנשים היהודים את האהבה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך, אם האנשים היהודים את האהבה שהשם אוהב את האדם, איזה אהבת עולם אהבתנו. איזה אהבת עולם אהבתך עשורים עולמים. אז אומר הבעל שם טוב, אם האדם עומד בניסיון ומחזק את עצמו באמונה שלמה וחזקה, שכל מה דעביד רחמנה ודאי לטבע עביד, ויאמין שאין יוצא ממנו יתברך שום רעה, ומאמין הקדוש ברוך הוא לא שולח אף פעם דברים רעים ליהודים. אף פעם השם לא שולח דברים רעים ליהודים. אתם מאמינים במשפט הזה, רבותיי? אתם מאמינים במשפט הזה? שהקדוש ברוך הוא אף פעם לא יעשה רע ליהודי. אני לא אעשה לך אף פעם רע. אני לא אעשה לך רע, אומר השם. כאשר יסר איש את בנו, השם יסריך. אני לא אעשה לך רע. אני מרחם עליך להצילך. לא יודע מה מחכה לך, אני מציל אותך. כי גאל אדוני את יעקב. כי פדה אדוני את יעקב. גאלו מיד חזק ממנו, אני מציל אותך משהו יותר מסוכן. אז אומר הבעל שם טוב, אם האדם יאמין שאין יוצא ממנו יתברך שום רע, ויאמין שבאמת זה טובה גדולה בשבילו, רק אינה נגלית לו, בזכות האמונה שיאמין ויפתח בשם, יתהפכו כל הצירופים ויתגלה הטובה לעין כל. וגם בזכות האמונה והביטחון תגדל לו הטובה יותר ויותר ביתר שאת. לא רק שהטובה רציתי לשלוח לך, מה רציתי לשלוח לך עכשיו זה גודל פי 10, כי אתה האמנת. אתה האמנת בי. ואף מן הרעה עצמה יתהווה טובה וגדולה מקבית, יותר מהראשונה. אבל אם לא יעמוד בניסיון, אשתו בא מאוד לא רוצה להתגרש. דעתי שיש לך מישהו, בוגדת, נואפת, דעתי שיש לך מישהו. הוא לא מאמין ששם עושה לו טוב. תחיל להריב איתה, תחיל להאשים אותה, תחיל לקלל אותה, תחיל להשמיץ אותה. הוא לא, אומר הבעל שאתם לא יתחזק בניסיון, הוא לא עומד בניסיון. באים פתרים אותו מעבודה, תביישו לכם, כפויי טובה, את הנשמה נתתי פה. ככה אתם זורקים אותי? הוא לא מאמין שהשם עושה לו, לא מאמין, תודה רבה. עבדתי פה 10 שנים, איזה כיף היה, איך אני מודה לכם. 10 שנים, נותן לכם את הנשמה שלי. רעים, כפויי טובה. אל תדאגו, הקדוש ברוך הוא ישלם לכם. הוא לא מאמין שהשם עושה לו טובה. הוא לא מאמין. הוא הולך להתחתן ברבנות, אומר שכה, בעיה עם היהדות שלך, אתה צריך להתגייר. מי אתם שתגידו לי צריך להתגייר, מה? לכו, דבע אתכם, הביא פה עיתונות. הוא לא מאמין, השם עושה לו לטובה. הוא לא מאמין. הוא לא מאמין. אמנם, אומר הממד, לא יעמוד בניסיון, ולא ישים אמונתו וביטחנו בשם. לא, אני לא מאמין שהשם עושה לי טוב, אני לא מאמין. אני לא מאמין. בא ועד בית, אמרו, שמע, החלטנו בישיבת ועד שכולם צריכים לפנות את המקלט, כל הציוד שלך תוציא. למה מי אתם שתגידו לפנות את המקלט? מה פתאום, לא שומע, לא תעשו מה שאתם רוצים. הוא לא מאמין שהשם עושה לו טוב, הוא רב איתם. הוא לא, ואם לא יעמוד בניסיון,
הוא לא עומד בניסיון, השם עושה לי רק טוב. ואומנם אם לא יעמוד בניסיון, ולא ישים אמונתו וביטחונו בשם, אז מחמד זה שלא יאמין בשם, יישארו הצירופים הרעים, וזה הפסק דין שישאר לו למעלה, והרע ילך ויתעצם. אתה מאמין שזה רע לך? אז האמונה זה כוח גידול. אז הרע ילך ויגדל עכשיו. תראה איזה בוץ אתה תיכנס עכשיו. אמונה זה מדבר מגדל, והוא אומן את הדסה, היא אסתר בדודו. גידל אותה, אומר השם. איך קראו לזה אומן? אמונה, אומר רבי נעמה, זה מגדל. מה אתה מאמין? זה מה שיגדל. מה אתה מאמין? לא, אני לא רוצה. משלם לו את הכסף שהוא חייב לו. לא. סיפר לי יהודי, השבוע היה אצלי. הוא לא יוסף אליהו משדרות. יוסף אליהו, אני לא אשכח את השם שלו, כי הוא כמו השם של הבן של מרדכי אליהו, היה ראש כהן שלי, יוסף אליהו. יהודי משדרות, בא אליי השבוע, סיפר לי. הוא אומר לי, הרב, מכרתי לי מישהו משהו. נתתי לו את הישרקארד שלי. גייץ לי אותו פעמיים. קל 3,000 שקל סתם. אתה לא תשמע, גייץ את הפעמיים את הישרקארד. לא, אתה חייב לי. תגיד לי מה, אתה נראה לך מה זה חכה, אני אבוא לתפוס אותך, אני חם. אני אתבע אותך, אני זה. נגמר ככה. אומר, רב, ליל שבת אני עושה קידוש. בליל שבת האחרון עושה קידוש. פתאום הבת שלי צונחת על הרצפה, ילדה בת 12. צונחת על הרצפה, מחזיקה את הבטן, כולה מכחילה, גאות. אני עם הקידוש זורק את הכוס קידוש, מרים אותה ישר לבית חולים, הולכת למכחילה, צועקת, כאבים, כאבים, בשנייה אחת צנחה על הרצפה. אני לוקח אותה לבית חולים. לפני שאני נכנס לסורוקה, בשדרות גן, לפני שאני נכנס לבית חולים, אני מחזיק אותה, היא צועקת, אני אומר, בונו שעולם, זה שגנם לי את הישרקת, אני מוכה לו. אם אני רואה אותו, אני מחבק אותו. אומר לי, הרב, אתה מאמין לי? פתאום אומר לי, אבא, עבר לי כל הכאבים. אבא, אפשר לעזור לבית, הכל טוב. פתאום, אתה בטוחה? כן, תחיה על הרגליים, נראה מה אתה חוק. צוחק את הכל. אומר, פרס בית חולים, צוחקת בכל אוטו מקיעה, כולה כחולה, כחולה ניתה. אמרתי, מי יודע איזה הפנדצית, התפוצץ לה הפנדצית בבטן, ומה חשבתי, אולי את חולית פוצץ. אני הבאתי אותו שגנוב לך ישרקארד, אומר השם, מה אתה הולך רב איתו? טובתי השם, טובתי הכל, אתה... אם הוא יתחזק בניסיון, ויאמין שהשם לא עושה דבר רע, אם זה קרה, זה השם עשה, השם לא עושה רע. אם יתחזק בניסיון, יש לו מזל שהוא קורא את זה לפני שהרופא ראה אותה. אם הרופא ראה אותה זה חדר ניתוח. בחדר ניתוח אפשר להוציא כבר. זה איך אומרים נגזרה גזרה. עוד דקה הוא היה נשאר בכפירה שלו שזה לא השם. היא הייתה בחדר ניתוח. עוד דקה. אז מה, ניתן לו שיגנוב אותי? דברת איתו, הוא לא מסכים. זה רצון השם, נגמר הסיפור. השם רצה שילך עוד 3,000 שקל. עכשיו לך תבטל את הכרטיס וזהו. ככה השם רוצה. אומר הבא השם טוב, השם לא מביא אף פעם רע לעולם. הוא חייב לעטוף את זה ברע עולם. אם מביא לך את האשר את הטוב, המזיקים היו לוקחים את זה. אז מה עושה השם? איך אתה מבריח את המכס? אתה מביא איזה פקט סיגרות איתך, אתה לא הולך ככה, יתפסו אותך המכס ישר, בואי נתשלם. אתה מעביר את זה במזוודה למטה. אין מה לעשות, איך תעביר? השם גם רוצה לעבוד, איך הוא לעבוד על המקטרגים? להרים עליהם! אשר שנאה נפשו, השם שונא אותם, כל אויביך וכל שונאיך. מהרה יקרת הוא, השם רוצה להשמיד אותם. רק הוא ברא, איך הוא במשפט בעולם? יבוא יום השם ישחט אותם, אבל בינתיים השם משאיר אותם. אז מה השם עושה? שעולה עליך מישהו לא משלם לך, גונב אותך, מרמה אותך. באה לך אשתך עם איזה שגעון, אני נוסעת לחוץ לארץ עם החברות שלי.
אנחנו עושים טיול לחברות. מה חברות? איזה חברות? מה זה? אמרנו, חילונים אנחנו, מה זה? הוא מתחזק באמונתו בשם, לא רב איתה. אני לא חושב שזה נכון, אבל אם את רוצה, יש השם בעולם, מה שירצה שיעשה. אני מאמין שעושה לי רק טוב. אני מאמין שעושה לי רק טוב. לפי גודל הטובה, שמים לך הרבה טובה, צריך מעטפה יותר גדולה, יש מעטפה בדואר קטנה של זה, A4. יש מעטפה חומה, יש מעטפה שהיא סק, אז זה קסקי. תלוי מה הטובה, מה אתה מכניס בפנים המעטפה. לפי גודל החושך, ככה גודל האורה. מתוך השכה בראתי לך אורה. כל מה שאנשים סובלים בחיים, כי הם לא מאמינים שהשם עושה להם טוב, אז הרע שלהם הולך ומתעצם. הוא לא מאמין שהרופא שקבע איתו ולא בא לבדוק אותו, זה לטובתו. אז הוא רב עם הרופא, והוא צועק, והוא כועס. והאדם לא רוצה להאמין שהבן שלו הכיר מישהי שהוא לא אוהב אותה, שהוא לא אוהב את הקלה הזאת, זה לטובתו, ככה זה השם. ואז הוא רב עם הבן שלו, והוא מחרים את החתונה, ואז נהיה להם רע, והשמחה הופכת לצרה. וששכן שלו כמובן צועק על הילדים שלו בכניסה, בבניין, למה הם מלכנכים? הוא לא אומר זה לטובתו. ואז הוא נותר רבלס לשכן הזה, הוא רואה אותו, לא אומר לו שלום, מחמיץ לו פנים, מי אתה שתצעק על הילדים שלי? מי? הוא לא מאמין שהשם עושה לו רק טוב. ושמישהו תובע אותו למשפט, הוא כועס עליו, הוא נותר לו, הוא שונא אותו. פלל השם שיאבד אותו מהעולם. והוא לא מאמין, אני שלחתי לך טוב, הוא חושב זה רע, זה רע הולך ונהיה גדול יותר, והמשפט מתארך וגודל, ויש עוד תביעות עליו. אבל אם ישר אומר, השם, אתה עושה לי רק טוב. אף חבלים נפלו לי בנעימים, אומר דוד המלך. חבלים זה חבלות, נעים לי, נעים לי. כשאני מקבל חבלות, נעים לי. אף נחלה שפרה עליי שאני נהיה חולה, כאילו מתנה קיבלתי ממך השם. חצי שנה הצטרע דוד, כמו עוד יושב בית חולים, כל היום שהוא גם נגן לשם. כל היום בית חולים גיטרה. כל היום שנה שם מזמור. דוד שירו מזמור, נגנו במצלתיים. לילי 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 לילה לי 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 מצרים גאלתנו אדוני אלוהינו מבית עבדים פדיתנו כל בכוריהם הרגת בכורה ישראל גאלתה ויעזוב להם קטה וזדים תיבטה ודדם עברויה כל יום דוד המלך שר למנצח מזמור לדוד איך מנצחים את הרע בעולם למנצח מה זה למנצח? למנצח במגינות מזמור שיר אלוהים יחונן מה זה למנצח? מה זה למנצח? מה זה ניצוח? ככה כמו באופרה הוא עושה ככה למנצח נצחוני מי רוצה נצח אותי? אומר את זה ניצחוני, זמרו למי שמנצחים אותו, בואו תנצחו אותי, אומר השם. אתה רוצה לנצח את הרע? תגיד תודה, השם, איך טוב לי שעקרה לי הדבר הזה. אל תריב, אל תחלוק, אל תאשים, אל תקלל. אל תנתור איבה, אל תהיה עוין, שום דבר. שבוע היה אצלי זוג, אומר הרב לאבא שלי, היה שלוש דירות בבניין. דירה למטה הייתה ריקה. אמרנו לכל האחים, לפני שאבא נפטר, הנה אני נותן את הכסף, נותן לכם את כל הכסף, נותן לאבא, נעשה קניין, שלא נעביר עברת בעלות, אבו וזה. הדירה שלי, כל האחים עשינו איתם קניין, כולם עמדו שם. מת האבא, שלחו לי מכתב עורך דין, אם אתה לא מפנה את הדירה, אנחנו תובעים אותך לזכירות, אומר אחי, אבל עשיתי לכם צריכים כסף. מה פתאום? זה לא היה כל הכסף, זה כן כל הכסף, לא מגיע לך, מה תקנה דירה כזה בזול? מה? הוא אומר, רב, שיפצתי את כל הדירה למטה, עשיתי ארונות מטבח, עשיתי זה, חלונות, עשיתי.
בוא, אחים שלי העיפו אותי. אני לא יכול לראות אותם. כל אחד מהם קיבל דירה. אני שילמתי על הדירה. אשתו אומרת לי, הרב, אני השקעתי לדירה הזאת את כל הכסף שהיה לי לחתונות של הילדים שלי. העיפו אותי. הלך קנה דירה בטלסטון מסכן מנה. לא איזה מתנה השם הולך להביא לך. רק אם תאמין זה לטובתך. אני מאמין, מאמין, הוא לא רוצה לדבר איתם. אז אתה לא מאמין, מה, על מי אתה עובד? אם אתה מאמין זה לטובתך, אתה רואה את אח שלך, זה נשמה שלי, אתה, אני מת עליך, בוא תנשיקה, בוא. אם אתה מאמין, אתה לא יכול לצחוק על השם. אתה לא יכול להגיד, אני מאמין בך, עשת לי טוב, אני כועס על מישהו. אין דבר כזה. איזה ניסיון. אבל לפי גודל המעטפה, כך גודל הטובה שהשם נותן. הגודל הטובה. אומר רבה השם טוב, ואם יאמין האדם ויתחזק בניסיון, ואם יאמין, כן, ואם האדם יעמוד בניסיון, שיתחזק עצמו באמונה שלמה וחזקה, באמת, שכל מדע אביד רחמנה לטב אביד. בא רופנות, שמע, יש לך גידול, יש לך זה, ספירה דם נמוכה, שמע, אתה חייב טיפולים, לך מהר, תקבע תור בהדסה. אם הוא יאמין באמת שהשם עושה לו רק טוב. והוא לא יחשב על זה שנייה אחת בראש. היה אצלי יהודי ביום שבת בבית הכנסת, אמר לי, הרב, לפני 15 שנה, גילו לו גידול מהשכים עד אמצע הבטן. 7 ניתוחים פתחו לו את הבטן 7 פעמים, אומר. פותחים וסוגרים, פותחים וסוגרים. סיכות, סיכות, וכולי סיכות. אחרי שנתוח השביעי, אמר לי, הפרופסור הביא אותו, אופיר הביא לי אותו. פרופסור ג'מייקה אחד. לשיבא הייתי מושפע, או משיבא היה מושפס. אמר לו, הפרופסור, תשמע, אני חייב לפתוח את הבטן עוד הפעם. הוא אומר, אני שוכב עם האינפוזיה, ואז אתם נזלוזלים. אמרתי לו, אין בעיה, נדבר בבוקר. אותו לילה קרעתי את האינפוזיה ממני, קרעתי את הנוזלים ממני, הוצאתי את כל המורפיום, עצתי מהבית חולים, ככה איך שאני עם הפיג'אמה, עמדתי בית חולים, אמרתי לו, השם, אני בידיים שלך, אתה רוצה להרוג אותי, שתבוא מסעי תדרוס אותי עכשיו. אני בידיים שלך, השם. לא רוצה בידיים שלך, אני מאמין שאתה טוב, אלוהים טוב. אני הולך איתך מהיום, נגמרתי עם הרופא. אומר רב, מאותו יום יצאתי בית חולים, 15 שנה לא ראיתי רופא אחורה. 15 שנה לא ראיתי רופא. אני לא יודע מה יש לי, מה אין לי, כולי סיכות, הוא אומר. זהו זה. קראתי את הכל ממני, אמרתי, השם, אני בידיים שלך, אשלך על השם. ותשלך את הילד. מה זה תשלך את הילד? גוסס, זורקים אותו? הוא היה בוכה, הבן שלה היה גוסס. מה זה ותשלך את הילד? ותניח את הילד אחת על זה. אומר, אחוי, זה מלובלין, זרקה את הכל על השם. כך תעשה אתה מה שאתה רוצה, השם. אם אתה רוצה שהוא ימות, שימות. אני מסומך את עליך. זה הכי טוב לי. את מאמינה בי? כן. קומי שיא איתנה, קימי, ותח את עיני, תראה ברמיים, הנה ברמיים, קומי. נתן לה מהר ישועה, אומר, אחוז זה מלומן. הוא אומר, הרב, קרעתי את כל. הוא אומר, לא הייתי חרדי, הייתי ככה, דתי מתחזק. קרעתי את כל החוטים ממני, צאתי פתח של בית חולים, אמרתי, השם, אני באדם שלך, תעשה לי מה שאתה רוצה, השם. מאז, חרפי הרי מתקשר אליי, אם לא תחזור לבית חולים, אתה תמוד, שאני אמות, אני באדם של השם. הוא אומר לי, 15 שנה לא ראיתי רופא, לא הולך קופות חולים, לא הולך בין כלום, לא רוצה, לא תשמע עליהם. שום דבר, 15 שנה אומר. בדיוק לפני 15 שנה. אני לא יודע מה יש לי, מה אין לי אומר. אני יודע, אני בידיים של השם, זהו. שיעשה לי משהו. התחתן, הביא ילד גם. פגעו לו בבזרע קצת, הוא אומר, רק ילד אחד הצלחתי להביא, זהו. מה השם, מה השם. אומר הבא השם, ואם יתחזק האדם ויעמוד בניסיון, פינו אותך מהדירה שלך, גייצו לך את הישראכרט פעמיים. באה לי אישה אחת אתמול, יום שלישי אני מקבל קהל. אומרת לי, הרב, בעלי היה לו כאבים חזקים בגב, הרופא נתן לו קנאביס. אמרתי, טוב, יעבור לו כאבים, קנאביס. לא היה לו תרופה אחרת, תרופת כאבים. הוא אומר, זהו, התמכר לזה, הרב. כל שעה הוא לוקח קנאביס. אמרתי לו, מה זה מפריע לך? אמרתי לי, הרב, מה זה? הוא לא מרוכז, הוא לא מפוקס. כל הזמן שמות כזה, כל מעצבני, כל מיני בסטרט כזה. איזה בעל התחתנתי? לא רציתי, התחתנתי עם אברך, לא התחתנתי עם
מסומם, לא רוצה להתגרש, אני לא רוצה איזה בית, לא מדי, לא מדעקות. תראה, את מאמינה שהשם עושה לך טוב? מאמינה שהשם... לא, לא טוב לי. בגלל זה, הוא לוקח עוד קנאביס, ועוד קנאביס, ועוד קנאביס, ועוד. ביום שאתה אמין, השם, איך אתה עושה לי טוב, במקום שבעלי ימות, במקום שבעלי הייתי אלמנה, עכשיו עם 6 ילדים, במקום הייתי צריכה להיות אלמנה עם 6 ילדים, ושבת בלי שבת בוכה כל לילה בקידוש, איפה בעלי, איפה בעלי. מה עשה השם? עשה לך טובה. הכניס לבעלך שיגעון, להתמכר לקנאביס הזה. אנשים לא יודעים, בהתחלה לוקחים את זה כיף להם, אחר כך נהיים בדיכאונות. בעלי מעצבות, מראה שחורה מזה. הם לא יודעים את זה. הם אומרים את זה, המחקרים אומרים את זה. אחרי שדם מתרגל לזה, הוא נהיה מדוכא מזה. נהיה לו שחרות בלב. נהיים דיכאוניים, נהיים. לא מחייכים, לא יכולים לזרות בני אדם. זה ביום שאת תאמיני בשם שהוא עושה לך את טובתך הרע, ילך ויתקטן. אומר הבא השם טובים יעמוד באמונה שלמה, ויאמין שאין יוצא ממנו יתברך שום רעה, ויאמין שבוודאי זה טובה גדולה. אם היה יושב פה הבא השם טוב אומר לכם את זה, הייתם מאמינים לו? הוא כותב את זה בספר שלו. כל רע שבא לך, הרופא אומר לאישה, באולטרסאונד, תשמעי, אני רואה פה דברים לא טובים, יש פה גם גנטי, יש פה זה, יש פה זה. אני רוצה בדיקות עומק, אני רוצה זה, אני רוצה בדיקות מקיפות, אני רוצה... אני מתחילה לבכות. רוצה למעלה, הרע ילך ויגדל עכשיו. כי את מאמינה שזה רע. אז ילך ויגדל ויגדל והרע יהיה קשה מאוד. גם את היא חולה מזה ובעליך לא יש לו בית עכשיו. הרע ילך ויגדל במכפלות. כי אתה לא מאמין בי. אתה לא מאמין בי. למה אתה לא מאמין בי שאני עושה לך טוב? למה? למה אתה לא מאמין לי? עודך כי עניתני ותהי לי לישוע. אני יודע לך בעינוי, אם אני יודע לך בעינוי, נהיה תהיה לי ישוע, לא הייתה לי בעבר. תהיה לי ישוע מיידית. תהיה לי לישוע. איזה ישוע תבוא לך, התקלף הרע. הרע התקלף. לא אומר את זה רק הבא שם טוב. אומר את זה התניא הקדוש, אומר רבנו התניא הקדוש, ועיקר האמונה שלמענה נברא האדם, שיאמין שאין שום רע יורד מלמעלה, והכל הוא טוב, ורק אינו מושג, כי הוא בהתקסיה, וזה עיקר האמונה שבשבילה נברא האדם. ועל כן ראשית הכל שישמח האדם בכל שעה, ויחיה ממש באמונתו, ומי שמתעצב, הרופא אמר לה, יש פגם בילד, היא נהיית עצובה. הרופא אמר, התגלה איזה מחלה, הוא נהיה עצוב. ומי שמתעצב, הוא מתעונן, הוא מראה בעצמו שיש לו מעט רע, וחסר לו איזה טובה, הרי הוא כופר. ועל כן החיקו מידת העצבות במאוד מאוד חכמי האמת. כופר! הוא לא, איך אומרים, טועה, חוטה. הוא כופר! הוא כפר, הוא אומר בערבית. הוא לא מאמין באלוהים. שאלוהים הוא טוב. שהוא באמת לעולם כי טוב. והודו לאדוני כי טוב. הוא לא מאמין. הוא לא מאמין. כי כמה אדם צריך להתחזק באמונתו בשם. אדמה לי הרב, יש לי ילד בבית, בן 23-24, כל היום מקלל, כל היום מרביץ, כל היום עושה צרות, כל היום רב עם אמא שלו, כל... מלחמת גוג ומגוג בבית, קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם, יותר מלחמת גוג ומגוג. מה, איך אתה, מתי אני אצל מזה, מה אני אעשה, תגיד לי הרב? אתה צריך, אם אתה לא מאמין שזה לטובתך, אתה לעולם לא תנצל מזה.
אומר הבא השם טוב לעולם לא תבוא ישוע על מי שאין לו ביטחון בהשם. תלך לכל הצדיקים, לכל הגברים, לא תהיה לך ישוע. אומר הבא השם טוב לעולם לא תבוא ישוע על אדם שאינו בוטח בהשם, לעולם לא. כשאתה תתחיל להאמין זה לטובתי הילד הזה, במקום שאצל הבת שלי יגלו ניוון שרירים. אז השם הביא את הבן שלי ונכנס לו שגעון בראש, שד בראש נכנס לו. להרוס לנו את השמחה, מה לחיות איתו? תשחד אותו, איך משחד עם פקידים? תשחד אותו, כך, לך תקנה חלך, לך תקנה פיצה, לך אתה רעיב, לך תקנה פיצה. אבל אם אתה לא תאמין זה לטובתך, אתה לעולם לא תיוושע מהצרה הזאת. לעולם לא תיוושע. תגידו לי, יש משהו יותר ברור מזה בעולם? רבי השם טוב כותב את זה שחור על גבי לבן, הוא לא אומר את זה ברמיזות. לא יהיה לך שום רע בעולם, זה תלוי בך. זה אמרת יאו, אין לי לשועה. שאתה שר לשם הכאב הסב, ככה הוא סיפר לי משדרות, אומר לי הרב צנחה על הרצפה ילדה. אני ואשתי הכנסנו מה זה ללחץ, צועקת, מגיעה, לא עושה צגון, מגיעה, נתקחו לה, כואב לי. מבלי מה ככה, בגדים של שבת עם היין של הקידוש, סרקתי אותו על שולחן, הרמתי אותה ככה ישר לאוטו. כולה כחולה ניתה. לא היה סתם, לא היה הצגה. רק נזכרתי בדרך, למה אם אתה עושה לי את זה בליל שבת, אתה לוקח אותי לבית חולים, למה זה? באוטו אני אומר לעצמי. רבתי השבוע, אם לא האמנתי בשם, לא האמנתי בשם השבוע, כפרתי בשם אלוהי ישראל. בפתח של הבית חולים אני אומר, השם, אם אני אראה אותו נשיאה, אני אתן לו רק חיבוק, מילה אני לא אגיד לו על משהו גנב לי. אתם חושבים בזה, בקבלה של המיון? לי, אבא, עבר לי. אבא, הכל טוב, אפשר ללכת לבית, הכל טוב. די, צוחקת עליי, כן, תחי, תבוא לך, אבא. בונו של עולם. בואו נחכה עוד רבע שעה, אולי יחזור לך, לא רבה, הכל טוב זה. בואו נלך לבית, נחסנו זוכה סודת שבת. מה קחתי נהגוי, חזרנו לבית. כמו עליי אצלי, בא משדרות לספר לי את זה, הוא לא בא שום דבר, חכם שזה לספר לי את זה. ואני חייב לספר לך את זה. אם האדם לא מאמין בשם, גנבו לי את הישרקארד, אני אראה לו מה זה משטרה, מה זה פה מערב הפרוע, אני אראה לו. מחר אני הולך פה למזל הזה, לחקירות, לעונה, מחלקת עונה. אתה מאמין שזה רע לך, זה רע ילך ויגדל. אתה גם תאבד את הכסף, גם הבת שלך תלך ניתוח, גם אתה תהיה מבולבל, גם... לא האמנת בי. כי יושב בחושך, השם אור לי. הבאתי לך חושך, זה אור מחבא שם. מה רב טובך אשר צפנת? כל הטוב של השם מוחבא, מוחבא, מוחבא. רק יתחזק ויאמין באלוהיו. רק יתחזק ויאמין באלוהיו. לכן, כמה צריך האדם? אומר רבנו החתם סופר, רחוק משועתי דברי שאגתי. אתה שואג, השם, לא ישמע לך, כמה תשאג, לא ישמע לך. אקרא יומם, לא תעני. לילה, לא יודע, אתה קדוש, יושב תלות ישראל. אין אני חפץ אליו בקילוסם, אני רוצה שתשבח אותי על הרע שעשיתי לך. תפסיק לצעוק לי. תשבח אותי על הרע הזה. תאמין בי שאני אבא טוב שלך. רב אחד גדול מירושלים מספר, באו לו זוג שנים, לא היה להם ילדים. אמר להם, אתם לא מודים לשם. אנחנו מודים לשם, מודים לשם, אין לנו ילדים. אין דבר כזה, אם הייתם מודים באמת לשם, היה בא לכם ילד. בלב שלך את לא מודה לשם. תעמדי פה, תגידי, השם, אתה לא רוצה את הילדים, אני לא רוצה ילדים. לא! אני לא יכול להגיד לך את זה, הרב. או פעם, שאני אומר ליד גן ילדים, נשרף לי הלב. נשרף לי הלב, כל חג אני בורחת לחוץ לארץ, לא שיש משפחה, כולם באים ילדים. בורחת לוינה, לאוסטריה אני בורחת.
אני אגיד שאני לא רוצה ילדים, אין לי חיים בלי ילדים. ואת רואה, את לא מודה לשם. את לא מאמינה שאם השם רוצה לך ילדים, זה לטובתך. תעמדי, תשכנית עצמך שאבא שלך הוא טוב, והוא מחליט לך לילדים, זה הכי נכון בשביל הנשמה שלך. ואת לא צריכה ילדים. זה רק יזיק לך ברוחניות. אומרת, שכנעתי אותה, עמדה ואמרה, השם, אם אתה לא רוצה את ילדים, גם אני לא רוצה ילדים. שבוע אחרי זה נכנסה להיריון, אומר. שבוע, שנים לא היה להם ילדים. אומר, הרבה מופתים שמעתי כאלה, אבל ששבוע אחרי זה היא תיכנס להיריון כבר, לא שמעתי. כי ברגע שאתה משכנע את עצמך בלב, באמת, השם, אתה עושה לי טוב. הביטחון הוא בלב. כי בו ישמח ליבנו, כי בשם קודשו בטחנו. אבל אם אתה הולך ממורמר, וואלה, איך גנבו אותי, וואלה, אחים שלי לקחו את הירושה, וואלה, איך ככה, איך ככה עשו לי, איך, איך ככה עשקו אותי. אחת סיפרה לי, קנתה דירה, 1,600,000 שקל. ויש שם שתי חדרים, מחסנים, צירפו אותם לדירה. היא לא ידעה מזה. קנתה את הדירה. אחרי זה היה לשנות בבניין, באו עירייה מתחייבת להראות שתי החדרים האלה. אחד המוכר של הדירה, אמרו, תשמע, תפצה אותי, תחזיר לי כסף, מפרקים לי את זה מהדירה, את שתי המחסנים. היה שתי מחסנים צמודים לדירה, חיברו אותם לדירה. היה שם בלגן, השכנים מנלשנות, באו כל העירייה, אמרו כל אלה שעשו מחסנים, כולם מצב הריסה. צב הריסה לחדרים האלה. תחזירו אותם להיות מחסנים. אומרת לי, הרב, פניתי אליו, מה את רוצה ממני, מי מכיר אותך בחלום? אני לא, מה את רוצה, מחרתי לך דירה, זה מה? אני לא סולחת לו, הרב. להצערות שלך ילכו ויגדלו. לא רק הריסה יהיה לך, גם הדירה כבר לא תמצא חן בעיניים, וכבר תרצי לעבור דירה, ולא אלא. תגומי, תגידי לשם, איך אתה טוב, השם, שהחרפת לי שתי חדרים מהבית. איך אני מודה לך, השם, בטח, אני ישר סוגרת אותם, השם. בלי לריב עם אף אחד, בלי להתכותב, בלי להשאיר עם אף אחד. תקבלת את זה בלב שלם. כל שחרב הבית שלך, רבתק אומרים, נחרב לי רק שתי חדרים. רק שתי חדרים, כמו שהבית שלי יחרב. בר מינן, בתים נחרבים בקלות, כמו ככה נחרבים בתים. שם אתה טוב, השם, אתה טוב. השתכנע. אמר לי הרב, אני אתחיל לך להגיד תודה לשם עכשיו. זה אבל באמת, לא בס, תגידי בפה שלך, כן, אבל הוא, השם לא יסלח לו. אין, הוא צדיק. הוא צדיק. הוא לא עשה לי שום דבר רע. אני אראה אותו ברחוב, אני מבקש ממנו ברכה, תברך אותי אדוני בעל הבית. תברך אותי. הוא צדיק. היה אצלי יהודי אחד בבית כנסת, אצלי. אצלי היה. היה גרוש, כהן גרוש. סיפרתי לכם? לא. כן, הנה, מה סיפרתי לכם? יש פנים חדשות. אה. מוסף סיפרתי? יש פנים חדשות? כן, טוב. אז הוא, ההורים שלו גרים בבת ים, הוא כהן גרוש. ואברך, הכיר מישהי. ברווקה. כהן זה בעיה טוב, ברוך השם. יצאו 4 פגישות, זהו, רוצים להתחתן, מואבים. אני אוהב אותה, אוהבת אותי. באים להתחתן, הרב שלה בא, אמר לה, לא, את לא מתחתנת איתה. הייתה בעל התשובה אל הרב במדרשייה. את לא מתחתנת עם גרוש. מתחתנת רק עם רווק. אני רוצה אותו, היא אמרה לרב. לא משנה, את לא מתחתנת איתו. הוא בא אליי, כולה נסער. איך הוא עושה לי דבר כזה? רב בעם ישראל מונע טוב מבעליו, למה? אתה כהן משרת השם, אתה, מה אתה? משרתי השם, אתה סוך להגיד מילה רעה, כל זה השם. השם הכניס לו בראש, לא תתת לו להתחתן איתך. תחתן איתה לך ילדים מפגרים, השם ישמו. תאמין בשם, זהו. כדי לשכנע את עצמך שאתה לא כועס על הרב הזה, הוא מכיר אותו מבת ים הרב הזה, לך תקנה לו משהו מתנה, תביא לו. הלך, קנה לו עניבה. לחנוק אותו. אמר לו, ככה רב, אני לא מקפיד עליך הכל מהשם, ככה.
לא עבר שלושה חודשים, והקים משלוש חדשים. שלושה חודשים עברו, הכיר בחורה רווקה, חרדית מבטן, לא שמע לתשוב, יותר טוב. התחלתה לפני שבועיים, אומר לי, הרב, איזה ישועה, איזה... אתה רואה, האמנת בשם. אם היית הולך לריב עם הרב הזה, והוא הולך לרבנים שהתכתבו על המכתבים, והיית הולך עושה מלחמות, ומה... היה לך רק רע ורע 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 ורע, לא גודל, גודל, גודל. האמנת, השם עושה לי רק טוב. השם הוא טוב, הטוב, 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 כי לא חלו רחמך והמרחם, כי לא דחקי מעולם, כי מעולם, כי מעולם, כי הבינו לך. הטוב, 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 גילוך, לא רחמך. אחרם, גילו דמו חזדך, גי מעולם, גי מעולם. אבל יש אלף ציורים בזה, אלף ציורים בזה, אבל לא תזכרו את הבעל שם טוב הזה. לא יהיה לכם רע אף פעם בחיים, רק צריך להתחזק. כי כשבא לך הבעיה, יש לך מוכין לקטנות, אתה שוכח את כל הדרשות האלה. אומר הבעל שם, שבאים הבעיות, כל הדרשות האלה אתה שוכח. והיצרה שולט בך עכשיו. אבל זה צריך כל כך להאמין בשם, זה יהיה בדם שלך. זה יהיה בדם שלך, אינסטיקט, כמו ש... אין קופץ לכביש, אתה לוחץ ברקס, בלי להסתכל איפה הוא. אינסטיקט! ככה אינסטיקט שלך צריך להיות, אפשר להגיד, זה השם, זה לטובתי. באינסטיקט זה צריך להיות, בדם. לא בשכל, אם זה יהיה בשכל. אתה לא תצליח לנצח את היצרה, חכמות השכל, זרועות השכל. לא ינצחו את תשוקות הרע, לא ינצחו. זה צריך להיות בדם. לכן נתחיל בדברים הקטנים. בא אתה למקרר, אין חלב לשתות נס קפה. טוב, תאמין לי, רק אני קולה חלב פה, איזה אנשים אגואיסטים פה. לא, תודה השם שם חלב! איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם. כמה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב, כמה טוב. אוי, תודה רבה לך, השם יתברך, שנגמר החלב במקרר, תודה רבה. אחד אמר לי, הרב, לכתי לחמתי השבת. קנינו הכל. חלות, אמרנו, לא קנינו, היא תקנה, לא קנת חלות. באים ליל שבת, אין חלות. אין לחמניות, אין פיתות, אין לחם לאכול סעודת שבת. תראו, מה עשית? אמר, הפך לי את השולחן, אמרתי, מה זה? שבת, אין חלות, מה זה? מי לא קונה חלות לשבת? ערבי קונה חלות לשבת, אומר. יאי, ואיזה מתנה רצת אתך שנפסדת. איזה מתנה שבת היית צריך לקבל. צריך איזה חלום של בבא סאלי, היה צריך לבוא אליך שבת בלילה. הפסדת, הפסדת. מה הייתי צריך לעשות, הרב? התחיל לרקוד, אין חלות, איזה כיף! אין חלות, איזה יופי! לא, לא, אין חלות, יופי! נלכנה מהשכן, ניקח ממנו איזה פיתה, לא מהשכן, לא נאכל חלות. ככה השם רוצה שאני לא אוכל חלות. מה נעשה? השם רוצה שאני לא אקיים סעודות שבת השם. השם רוצה. התקשרה אליי אתמול אישה אחת לרדיו, אומרת לי, הרב, אני חזרתי בתשובה, אף אחד במשפחה לא חזר בתשובה. וכל שבת אני מרגישה להם שנאה, שנאה אני מרגישה למשפחה שלי. כל השבת אני מנהלת עליהם זכות, כל יום שבת אני רוצה קידוש. אין, כולם טלוויזיות, כולם רדיואים, לא מתחשבים בי בלירה. אני שונאת אותם, אומרת לי הרב. איי ואבוי לך. איזה מתנה השם רוצה לתת לך, אם אתה אמיני בקדוש ברוך הוא, זה לטובתך. אם יתחזק בניסיון ויאמין, שוודאי כל דעביד רחמן אתם, ודאי, ודאי, זה רק לטובתי. איזה מתנה השם רוצה לתת לך. את תהיה המומה מהמתנה הזאת. אבל יתחזק. מי מקבל על עצמו חמש דברים רעים ביום שקוראים לו להגיד זה השם לטובתי? חמש. קורא לך 50 דברים רעים, זה כף אותך בתור, זה... חמש דברים! חמש דברים, כן? אשריכם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, רבי חנה בן עקשיא אומר, צעק אש בחוץ, הכל ישראל. בגלל להם תורה ומצוות שנאמר, נפץ מעצת כה, דיל תורה ועדיל.